שלום רב לחברינו במתג, ותודה למארגנים שהזמינו אותי גם הפעם. בשבוע שעבר שוחחנו על הסיפורים המיתולוגיים שפותחים את התורה בפרשיות בראשית ונוח, בשתי הפרשיות הללו, והיו שיש שם כמה וכמה סיפורים מיתולוגיים, כשהגדולים ביניהם הם סיפורי הבריאה, שני סיפורי בריאה וסיפור המבול. היום, בהרצאה של היום, ננסה לברר מיכן שאבו הסופרים שכתבו את הסיפורים הללו, את רעיונותיהם לצורך הסיפורים הללו, ונראה שהדברים מאוד מעניינים, מיכן הם נלקחו. ראינו בשבוע שעבר, הראיתי לכם שבעצם נכתבו שני סיפורי בריאה, כאשר יש לנו את הסיפור הבריאה הראשון, שהוא הפרק הראשון בבראשית, שמתאר לנו את ששת ימי המעשה, ואילו הפרק פרקים ב' וג' אחרי השבת, פרקים ב' וג' מדברים על סיפור בריאה חדש, נוסף, אלה תולדות השמיים והארץ בעיברם, ובעצם קראנו להם והראינו שכאן מדובר בסיפור גן עדן. סיפור הבריאה של ששת ימי המעשה, יש אגב מישהו יש כאלה שמשווים אותם לתיאוריה העכשווית של המפץ הגדול, של איזושהי בריאה של האור פתאום, ובמשך כמה מיליארדי שנים לאט לאט נוצרים הכוכבים והיבשות והצמחייה ובעלי החיים והאדם, במהלך של כמה מיליארדי שנים. דומה. תורידו את המצגת, תשימו את המצגת, לא רואים אותה. עוד אין מצגת. ובכן, סיפור גן עדן, בניגוד לסיפור הבריאה, מציג את סיפור בריאה מיתולוגי, שמתוכו עולות משמעויות חשובות להבנת אורח החיים והאמונה בתקופת המקרא. לסיפור הבריאה של פרק א' בבראשית, כמעט ואין מקבילה קרובה בסיפורי הבריאה של תרבויות אחרות. אין אף סיפור בריאה כל כך נקי, כל כך נעלה, כתוב כמו שירה, בלי מעורבות של אלים בכלל. לעומת זאת, בסיפור גן עדן, סיפור מיתולוגי כמו שצריך, יש מקבילה למקביל, הוא מקביל לסיפורי בריאה אחרים. ובמיוחד כפי שנראה במיתולוגיה הבבלית, כפי שהיא מוכרת לנו בעיקר משלושה אפוסים שהם הנומה אליש, עלילות אטרכטיס ועלילות גלגמש. אנחנו נדבר בשלושת האפוסים הללו ותוכלו לראות ולזהות את ההבדלים, אבל בעיקר את מה שמשותף, ואי אפשר יהיה שלפספס ולומר, הנה, הסופרים לא לקחו את זה מאיתם מכאן. אני רק רוצה להדגיש שוב, שבשיחה שהייתה לנו בשבוע שעבר, הראיתי לכם ששני סיפורי הבריאה הללו נכתבו על ידי שני סופרים, בפרקי זמן שונים של ההיסטוריים של עם ישראל, וכל אחד בא עם קו המחשבה שלו, עם האמונות שלו, ולפי זה הוא גם בנה את הסיפורים הללו. ובכן, הנומה אליש, בבבלית, כאשר ממעל, או בעת שממעל, כך הם מילות הפתיחה של האפוס הזה. הסיפור הזה התגלה בין עתיקות העיר נינווה, בשנת 1849, על גבי שבעה לוחות חרס, שנשתמרו ברובם, היטב. הם כתובים בכתב היתדות ומתארים את בריאת העולם. אגדת הנומה אליש חוברה בחלקה בתחילת האלף השני כבר, לפני הספירה, וקיימות גרסאות נוספות שאחת מהן בולטת בנקודות הדמיון לסיפור בריאת העולם מקראי. האפוס הזה מתחיל בשתי ישויות קדמוניות. שתי הישויות הללו, שתיהן מים. תיאמת היא אלת המים
המתוקים, ואפסו הוא אל המים המלוכים. ממיזוגם יחדיו נוצר פנתיאון האלים כולו. כשיש פנתיאון אלים, יש הרבה אלים, יש עמולה, יש רעש, ומאחר ועמולת האלים הפריעה את מנוחתו של אפסו, החליט להשמיד את מרביתם. אבל מזימתו של אפסו התגלתה על ידי שהוא היה אל החוכמה, והורג את אפסו, והוא הופך להיות ראש האלים. תיאמת, שלקחו לה את בן זוגה, יוצאת לנקום את מותו של אפסו. היא מזמנת צבא של מפלצות, ומעמידה בראשו אל בשם קינגו, ואז פחד ואימה נפל על כל יתר האלים, פוחדים איך הם מתמודדים מול זעמה של תיאמת, אבל מרדוך, בנו של אה, הסכים לצאת למלחמה נגד תיאמת, ובלבד שהתחייבו לו שאם הוא יחזור כמנצח, הוא יומלך להיות ראש האלים. ואכן, מובטח לו, הוא יוצא להילחם, נלחם בתיאמת, מביס אותה, הורג אותה, והוא חוזר כמנצח להיות מלך האלים. לאחר הקרב, ולאחר שמונה ונהיה ראש האלים, נפנה מרדוך לברוא את העולם. הוא ביטר את גופתה של תיאמת לשניים. מחלק אחד יצר את השמיים, ומהשני את הארץ, והתקין מאורה של תיאמת יריעה, כדי שהמים העליונים לא ינזלו, ולא יתערבבו עם המים התחתונים. וכאן אולי אפשר לראות באמת את ההדבלה הראשונה אל סיפור המקרא. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. מרדוך יצר את הכוכבים, את השמש, את הירח, את לוח השנה, הזמנים, את מזג האוויר, האדמה, הנהרות והערים, ומינה אלים שונים לשליטה בכל אחד מהם, כי ממש כמעט כמו אצלנו בפוליטיקה, הרבה מאוד שרים שהיו שם, האלים חגגו, שיבחו את מרדוך ונשבעו לו אמונים, ולבסוף הוא מחליט ליצור את בני האדם כדי לתת מנוחה ליתר האלים. וכך הוא יוצר את האדם מדמו של קינגו, האל קינגו שנפל בקרב. זה מה שמספר לנו מסך הסיפור של אנומה אליש. האפוס של הטרכסיס, יש בו גם את סיפור הבריאה וגם את סיפור המבול. ועוד נדבר בו בהמשך כשנדבר על המבול. ובכן, הסיפור הזה מספר לנו, פעם היה עולם שהיו בו רק אלים. לא היו בני אדם, המון אלים. האלים התחלקו לשתי קבוצות. היו האלים הגדולים, שברו את העולם, את השמיים, את הארץ, את המים, אדמה, והיו האלים הקטנים. לאלים הקטנים קראו אגיגי. אלים אלו היו משועבדים לאלים הגדולים, ותפקידם היה לא אחר מאשר לעבוד את האדמה. האלים הגדולים נחו, והאגיגי נאלצו לעבוד עבורם, ולאבד את האדמה, ולהכיל אותם, ולפרנס אותם. והעבודה הייתה קשה מנשוא, עד שיום אחד פרץ מרד בקרב האגיגי, האלים הקטנים מרדו, לא רצו לעבוד יותר, ופרצה מלחמה. יש מלחמה, נשפך דם רב משני הצדדים. עד שקמה אחת האלות, אנקי שמה, והציעה פתרון. בואו נעשה אדם, והוא יעבוד בשבילנו. היא לקחה את האדמה מגדות נער הפרט, הוסיף אדם של אל שנפל בקרב, ונוצר אדם. וכך העולם מושלם. גם האלים הגדולים וגם האגיגי נחים, והאדם עובד. וכך עוברים 1200 שנים. האדם מתרבה על פני האדמה, אבל מכיוון שהוא נצחי, מספרם של בני האדם הולך וגדל. אומר האל אנליל
לעוזריו בפנתיאון האלי. אינני יכול לישון כחום היום משעונם של בני האדם. עשו לו חור בראש. וכך מחליטים בפנתיאון האלים להשמידם. איך? על ידי מגפה. ואז פורצת מגפה והאנושות הושמדה. ואם האנושות הושמדה, היה כמובן צורך שוב באדם שיעבוד עבור האלים. ושוב קוראים לאלה, אין כי בזו שוב יוצרת אדם חדש, אבל אחרי 1200 שנה היה צורך להשמידם וחוזר חלילה. ואז פתאום מבינים האלים שיש להם פגם ביצור. תכחו להגביל את משך חייהם כי הם לא מתים. הם חיים לעולם. אומר אנליל, בפעם האחרונה, אני מביא מבול, אמחק את כולם ואתחיל מחדש, ואגביל את חיי האדם ל-120 שנה. תראו איך זה כתוב בבראשית פרק ו', ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. ויאמר אדוני, לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם ובשר, והיו ימיו 120 שנה. העניין הזה של 120 שנה, שאנחנו, לא רק אנחנו, בכל התרבויות בעולם, עד 120, happy birthday, יום הולדת שמח, עד 120 שנה, זה פשוט מגיע ממש מאותו סיפור, הטרכטיס, מאותו אפוס, שנכתב לפני 5,000 שנה. ובכן, בסיפור, בסיפור גן עדן, קיימת השפעה ברורה של המיתוס הבבלי, כבר ראיתם גם כשהראיתי לכם את הפסוקים שחפפו בתורה לדברים שאני דיברתי בהם, אבל הדברים שאפשר כעת לומר שהדילמה הראשונה שאדוני אלוהים בסיפור גן עדן צריך לפתור, זה עובד אדמה, כמו בסיפור הבבלי. הדבר השני זה האדם בשני הסיפורים נוצר מהאדמה, כן? והדבר השלישי, הגבלת שנות חייו של האדם ל-120 שנה. אני רוצה טיפה בנקודה הזאת להכניס אתכם קצת לנושא של סיפור הבריאה, שאומנם הוא לא כל כך קשור לסיפור הבריאה שלנו, אבל בכל מקרה כדאי אולי להתוודע למיתולוגיה המצרית ולסיפור הבריאה המצרית. איזושהי הצצה קטנה. לסיפור הבריאה המצרית כמה מסורות שונות. שונות זו מזו, שכל אחת מהם צמחה בפולחן של עיר אחרת. כך שיש לנו מסורת של תורת הבריאה של אליופוליס, או און המקראית, של ממפיס, שהיא מוף המקראית, נועמון, שזו תבאי או לוקסור של היום, ושל יב, אלפנטינה. כל המסורות הללו מושתתות על רעיון הגבעה הקמאית, שהגיחה מתוך אנון, מי אנון, שהם המים הקמאים ושעליה נברא העולם. ההבדלים הם בעיקר שכל מרכז פולחני מייחס את הבריאה לאל שלו. ובכן, הצצה למשל לתורת הבריאה של און, אליופוליס, גרסה מקוצרת על פי כתבי הארונות. במרכזו של הסיפור הזה עומדת שמיניית אליב ואלות, שידועים בכינוי השמיניה. אלים אלו מייצגים יסודות מנוגדים המאזנים זה את זה. למשל, אוסיריז מצד אחד מייצג את הסדר ואת הצמיחה ואת החיים המתחדשים, ומנגד אחיו, סט, מייצג אי סדר וארס. וכך מספר לנו הסיפור הזה. לפני בריאת העולם, את השמיים טרם התהוו, הארץ עוד טרם נוצרה, והאלים טרם נולדו, היה הנון מהחשיכה האינסופיים, בתוך המים האלה צף כזרעון האל אטום. זה אשר אין שני לו, שתומן בחובו התגלמויות האלים כולם, ואדון הכל. אז עונן אטום, וכך פלט את שו
האוויר ביתוש, ואת תפנות הלחות ביריקה. אחר כך חיבק את שני צאצאיו כדי להעניק להם מן הקה. הקה, כוח החיות שלו, שו היה למחזוריות הנצחית, ותפנות הייתה לקביעות הנצחית. כך אמר, ביתי החיה היא תפנות, היא תתקיים לצד אחיה שו, חיים שמו, מעט ושמה. יחיה עם שני ילדיי, שני צאצאיי, והיה ביניהם, האחד יהיה על גבי, והשני על בטני. שו ותפנות הולידו את גב, שהוא אל האדמה, ואת נות, שהיא אלת השמיים. שו הניף את ביתו נות מעל ראשו ותמך בה בידיו, ואת גב בנו שם תחת רגליו. גב ונות השתוקקו להיות יחדיו, אך לכל אחד מהם וקצת תפקיד ומקום בסדרי תבל, שו הציב את עצמו בין שניהם, מעל שניהם. נות וגב הולידו את אוסיריס ואיזיס, את סט ונפטיס, אשר צאצאיהם הם תושבי מצרים. ובכן, בתרבות המצרית, וזה מאוד יפה, כי בתרבות המצרית הקדומה, שהחזיקה מעמד 3,000 שנה, היו כ-400 אלים ואלות. חלקם אלים ראשיים בערים, חלקם אלים מקומיים, אבל האמונה הפוליטאיסטית הזו החזיקה מעמד כל התקופה של אותן 3,000 שנה, בשינויים מנורים בלבד. בואו נחזור לענייננו ונדבר על סיפור המבול. אז קודם כל, איך אנחנו רואים את סיפור המבול בתורה? אפוס המבול קיים בתורה בצורה נרחבת בפרשת נוח, יותר משלושה פרקים, סיפור ארוך ומפורט. בסוף פרשת בראשית מחליט אדוני להשמיד את האדם, וכך הוא אומר. הוא מגיע למסקנה שרבה ראת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו, ויאמר אדוני אמחה האדם אשר בראתי מעל פני אדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי, כי עשיתים. והפסוק הבא, ונוח איש צדיק היה בדורותיו. ובכן, ונוח, ביותו הצדיק בדורו, מצווה על ידי האל לבנות תיבה. והוא מקבל לצורך כך הדרכה מלאה כיצד לבנות אותה, מידות, אורכה 300 אמה, כ-150 מטר, רוחבה 50 אמה, כ-25 מטר, וגובה 20 אמה, כ-15 מטר, ואליה הוא מצווה להכניס את כל בעלי החיים. שניים שניים מכל סוג, או אולי שבע שבע. כדאי לשים לב לכל מי שקורא את פרשת נוח, את פרקים של המבול, יוכל לראות שהסיפור שמופיע בסיפור המבול מורכב משתי מסורות שלא היו קשורות זו לזו, ויש אפשרות, אולי פעם תהיה הזדמנות, יש אפשרות ממש להפריד בשני המסורות הללו, כל מסורת עם הסיפור שלה, וסיפור המבול מופיע שם בצורה ברורה גם כאשר מפרידים אותה. ולכן יש מסורת אחת שאומרת שניים שניים, ויש מסורת אחת שאומרת שבע שבע. ואז כאשר החל לרדת מבול ונפרצו מעיינות תאום, נכנסו נוח ובני ביתו אל התיבה ועימם כל החיות. והמבול היה לארץ 40 יום ו-40 לילה, או אולי 150 יום, כל אחד והמסורת שלו. וכאשר פסק המבול לרדת, נחתה התיבה על הרי הררת. נוח המתין 40 יום נוספים, לאחר מכן פתח את צוהר
ושילח את העורב. וזה הלך ושב. ואז שילח את היונה לראות הקלו המים, אך גם זו שבה, כיוון שלא מצאה מנוח לכף רגלה. נוח המתין 7 ימים נוספים, ואז שילח שוב את היונה, והפעם היא שבה אליו עם מלא של זית בפיה, והוא מחליט להמתין עוד 7 ימים, ושוב משלח את היונה, ולא יספה עוד שוב אליו. ואז הוא מבין שקלו המים, נוח ובני תיבו יצאו בני ביתו יצאו מהתיבה, והדבר הראשון אותו הם עושים זה להקריב קורבן לאדוני. כמובן מהבהמה הטהורה בלבד, ואלוהים מריח את ריח הקורבן ונשבע שלא יוסיף להשמיד את האנושות. וירח אדוני את ריח הניחוח ויאמר אל ליבו, כן, ולא הוסיף לקלל את האדמה בעבור האדמה, בעבור האדם, כי יצר לב האדם רמי נאורה, נאורה, ולא הוסיף עוד להקות כל חי. זאת אומרת, אלוהים מגיע למסקנה, הכל מיותר, אי אפשר לשנות את האופי האנושי, אבל יחד עם זאת, הוא כבר איננו מתכוון יותר להשמיד את העולם. ובכן, סיפור הנבול, הבבול, הוא אתוס המופיע ברבות מתרבויות העולם הקדום, ויתכן, אגב, אנחנו לא מוצאים אותו בתרבות המצרית, אין סיפור שמספר שקרוב לסיפור המבול, אנחנו לא מוצאים את זה במצרים, אבל בתרבויות השונות בעולם הקדום כן מוצאים את הסיפור הזה, ויתכן שיש לכך איזה זיכרון היסטורי של הצפת העולם, שקרתה במקומות שונים, ומשם צמח המיתוס הזה. כאשר בוחנים את מיתוס המבול המסופוטמי, הוא יכול ללמד אותנו להבין טוב יותר את מבנה סיפור המבול המקראי. אבל יחד עם זאת, נוכל גם כן להבחין היטב במאפיינים השונים בשני הסיפורים הללו. ובכן, 3 סיפורי מבול מסופוטמיים שרדו. המבול של שומר, הסיפור שמסופר בטבלה ה-11 של עלילות גילגמש, וסיפור המבול של אטרחטיס, שדיברנו כבר בו. בואו נתמקד בעלילות גילגמש, הוא הידוע, עלילות גילגמש, הוא הידוע ביותר מבין 3, ובואו נתמקד. הסיפור עצמו התגלה על ידי ג'ורג' סמית בשנת 1872, והוא העותק השלם ביותר מהמאה השביעית לפני הספירה, מתקופתו של אשור בניפל, מלך אשור. אבל האפוס המסופוטמי זה, הוא התגלה גם כן בעותקים רבים ובתקופות שונות עם שינויים, כשהקדום ביותר הוא מסוף האלף השלישי לפני הספירה, פחות או יותר שנת 2100, בתקופת, הידועה לנו כתקופת אור, זאת אומרת לפני למעלה מ-5,000 שנה. הטקסט עצמו נקרא שירת גילגמש. החלק העיקרי הקשור לענייננו הוא סיפור המבול המתואר בו, שזה בלוח ה-11, אבל בואו נראה מה מספר לנו הסיפור הזה. ובכן, גילגמש הוא 2/3 אל ושליש אדם, והוא איננו מוצא מנוחה לנפשו. מה שגורם לו לרדות בבני עמו, הוא גר במקום שנקרא ארוך, בני עמו זועקים לאלים לעזרה. בלוח ה-9 מסופר שגילגמש מבכה את מר גורלו וחש אימה נוכח מותו שיגיע ביום מן הימים. בעקבות כך הוא מחליט ללכת אל אוטנפישטין שקיבל חיי נצח מהאלים על תפקידו בסיפור המבול. גילגמש מבקש לדעת את סוד חיי הנצח מאוטנפישטין, ולצורך כך יוצא למסע ימי ארוך ומפרך כדי להגיע לקצה תבל. שם מקום מושבו של אוטנפישטין. במסעו הימי המסוכן הזה עובר גילגמש תלאות רבות שכוללות מעבר במנהרה ארוכה,
בחשיכה גמורה, עליו להיפגש עם יצורים מיתיים שונים, שעליו להיאבק בהם. אבל בסופו של מסע מפרך זה, הוא מגיע אל חוף הים הקוסמי, ושם נמצאת סידורי המוזגת, שהיא מבחינה בו. סידורי המוזגת נבעלת ממראהו של גילגמש, והיא בורחת מפניו. גילגמש רודף אחריה, ולאחר מאבק מתקיים דו-שיח בין השניים, בו גילגמש מספר לה את סיבת מסעו ועל בקשתו לסיוע, וסידורי מנסה לשכנעו כי אין טעם בחיפושו אחר חיי נצח וסופו להיכשל. גילגמש אינו מוותר על מטת נסיעתו, הוא מבקש מסידורי להראות לו את הדרך לאותן פשטים. בסופו של דבר, היא מפנה את גילגמש אל אורשנבי, אורשנבי המלאך של אותן פשטים, שיעזור לו לחצות את מי המוות ולהגיע אל אותן פשטים. גילגמש מגיע אל אורשנבי, ולאחר מאבק ראשוני, משתכנע לקחת אותו, מפליגים השניים ומגיעים אל אותן פשטים. גילגמש פוגש את אותן פשטים, ומספר לו על מסעו ואת מבוקשו. אותן פשטים מגיב על דברי גילגמש בתביעה, ואומר כי אין ביכולתו של האדם להשיג חיי נצח. לפי דבריו, אחרי המבול, כשהעניקו האלים, החניקו לו ולאשתו את חיי הנצח, גזרו על יתר בני האדם מוות, ואין דרך לשנות גזרה זו. ובעקבות כך הוא מייעץ לגילגמש לחזור לעירו ארוך, למלוך, לבנות מקדשים לאלים ולפעול על פי משפטם. והנה אנחנו מגיעים ללוח ה-11, ושם גילגמש מבקש מאותן פשטים לספר לו כיצד קיבל חיי נצח מהאלים. ואותן פשטים נאתר לבקשתו, הוא מספר לו את סיפור המבול. לפי דבריו, האלים ברשות אנו ואנליל החליטו להביא מבול לעולם. האל אה סיפר על התוכנית לאותן פשטים, ציווה עליו לבנות תיבה גדולה ולעלות אליה זרע נפש כל חי. הוא גם אמר לו וייעץ לו לספר לאנשי עירו שעליו לעזוב, אבל לא לספר על המבול המתקרב. אותן פשטים עושה כמצווה, בונה לעצמו תיבה, ואפילו מקבל עזרה מאנשי עירו, כשהתיבה בנויה, הוא מלא על התיבה את משפחתו, את רכושו, הוא מעלה אומנים ונפש כל חי. ואז פורצת שערה עזה על פי תכנון האלים, שנמשכת 6 ימים, ושוכחת ביום השביעי, ואז התיבה יורדת ונחה על פסגת הרי ניצ'יר. כעבור 7 ימים, פותח אותן פשטים את הצוהר ושולח יונה, שלא מצא מנוח וחוזרת בחזרה. בעקבותיה, הוא שלח סנונית שחזרה אף היא, ולבסוף הוא שלח את העורב שלא חזר. אותן פשטין שולח את כל דרי התיבה אל העולם, הוא יורד מהתיבה ומקריב קורבנות לאלים שמריחים את ריח הקורבן, וכאמור הם מחליטים שלא ליותר להשמיד את העולם וקובעים 120 שנה. קוצבים 120 שנה לחייהם של האנשים. אותם פשטים מציין בפני גילגמש שחיי הנצח להם זכה הם נחלתו בלבד. ומוכיח זאת לגילגמש באמצעות ניסיון לא לישון 7 ימים. אומר לגילגמש, תנסה להירדם, לא להירדם 4 ימים, להישאר 7 ימים, להישאר ער. גילגמש נרדם, נכנס לשינה עמוקה למשך 6 ימים, וכשהוא מתעורר, הוא מגלה
בחולשתו, מכיר בחולשתו, ובחוסר יכולתו לזכות בחיי נצח, ומחליט לחזור לעירו הרו. אוטנפישתי מצווה על אורשנביל להכין את גלגמש חזרה לארוך עירו של גלגמש, אבל אשתו של אוטנפישתים, שגם היא זכתה בחיי נצח, מרחמת על גלגמש ומציעה לו, היא מספרת לו, על צמח הפלאות, צמח שיכול להאריך את ימינו, ובעקבות כך צולל גלגמש של התאום, כותף את הצמח, ומחזיק אותו אצלו, אבל בדרך חזרה, הוא מחליט לטבול באיזושהי ברר, הוא משאיר את הצמח ללא השכחה, נחש מזדמן, אוכל את הפרח, ומשיל את תורו. גלגמש מבכה את אובדן סיכויו האחרון לזכות בחיי נצח, אבל לבסוף משלים עם כך וחוזר לעירו ארוך. ובכן, אנחנו ראינו גם כבר לקראת סוף הסיפור הזה, של העניין הזה של אותו צמח שמזכיר לנו את פרי, עץ הדעת, ואת הנחש שמעורב פה, ובעצם הוא זה שבולע את הצמח הזה, או מעלים אותו לפחות. אבל ישנם בסיפור גלגמש והמבול, ישנם מספר נקודות דמיון, כמה רבות בין שני התיאורים. ראשית, העובדה שישנה החלטה אלוהית להביא מבול כדי להשחית כל בשר על פני הארץ. אבל לאפשר לאדם אחד, לבנות תיבה ולהינצל, תוך שהוא מציל נבחרים מכל המינים. הדבר השני הוא בניית התיבה. שניהם מצווים לבנות תיבה, גם נוח וגם אוטנפישתים. שילוח היונה והעורב, אנחנו ראינו שבסיפור של אוטנפישתים נוספה שם גם סנונית. הנחיתה על הר הררת בסיפור המבול המקראי, הר ניצ'ר בסיפור אוטנפישתים, והקרבת הקורבנות לאחר שיציאתם מהתיבה, הוא השלמת האלים, זה אנחנו רואים בסיפור הטרכטיס, לא בסיפור הזה, השלמת האלים שלא להשמיד יותר את האנושות, לאחר שקצבו את שנות חיי האדם ל-120 שנה. לכן, כשאנחנו מסתכלים על הסיפור הזה, זה ברור לנו שהסיפור גן עדן, פרקים ב' ג', בספר בראשית, שעוסקים בעצם בסיפור הבריאה השני, סיפור גן עדן, הוא בהחלט אפשר לראות שרעיונותיו שאובים מהסיפור המסופוטמי שנכתב מאות שנים לפניו. והסופר המקראי הכיר אותם וידע. אבל ישנם גם, בין הסיפור המבול שלנו ושלהם, ישנם גם הבדלים לא מעטים. ראשית, במיתוס המסופוטמי, הסיבה להבאת המבול איננה שחיתות מוסרית כפי שראינו בסיפור בראשית, אלא ריבוי אוכלוסין. ריבוי אוכלוסין בלתי נמנע והפרעה למנוחת האלים. שנית, אוטנפישתים מוליך שולל את אנשי עירו ומעלה לתיבה גם רכוש, דבר שלא מתרחש במקרא. מעניין לשים לב שאוטנפישתים מעלה איתו את האומנים במטרה להציל הישגי תרבות, דבר שככל הנראה פחות עיגן את הסופר המקראי שכתב את סיפור גן עדן. גם בסופו של הסיפור, לאוטנפישתים ניתנים חיי נצח, ואילו לנוח לא. כנראה אולי על רקע התנגדותו העקרונית של המקרא לחיי נצח אנושיים, כפי שעולה מחטא עץ הדעת, ולאחרי המבול אין יותר חיי נצח. בסיפור, בנוסף, סיפור המבול המסופוטמי מסתיים בהטלת מגבלות שונות על הריבוי האנושי, בעוד
מקבילו המקראי מסתיים בברכת פריום אלוקי לנוח ולמשפחתו. פרו ורבו, ויאמר להם פרו ורבו מילאו את הארץ. אבל הדבר החשוב אולי, וההבדל המשמעותי והגדול בין שני הסיפורים הללו, הוא אל אחד יחיד בסיפור המבול, לעומת אלים רבים בכלל בסיפורים המיתולוגיים המסופוטמיים. בסיפור שלנו אין אלים, יש אל אחד. אין ספק אם כאן, אם נסכם את הדברים, אין ספק שבסיפורי בראשית מוטבעים היטב שורשים של המיתולוגיה המסופוטמית. גם סיפור גלגבש וגם בנובה אליש, אבל לכותבי המקרא היה את הפריבילגיה ליצור סיפור חדש שמותאם לדת ולאמונה הישראלית באותם הימים.